אני עומר מצגר, אני הולכת להיות בת 20 השנה, אני עכשיו בת 19, ואני גרה בתל יפה, והייתי בניר עוז בגלל שבני הדודים שלי וסבא וסבתא שלי גרים שם. אנחנו ישנו בממ"ד, כי זה החדר שלה. אז באמת כאילו התעוררנו ישר להזעקות, ואז פשוט דודה שלי ואח שלה הקטן נכנסו לממ"ד, נעלו את הדלת, וחיכינו, כאילו סגרנו את החלונות וחיכינו. פשוט ככה זה נמשך הרבה זמן, באיזשהו שלב באמת שמענו את הקולות ממש בחלון, כאילו שמענו אנשים מדברים בערבית בחלון, ממש לידינו, אז כאילו אמרנו ניכנס מתחת למיטה, כאילו, אז אני, בן דוד שלי ובת דודה שלי נכנסנו מתחת למיטה, אני הייתי גם חצי בחוץ, כאילו לא באמת היה מקום. אם הם ייכנסו, הם יראו אותנו. גם אם נכסה את עצמנו, זה לא משנה, כי הם בדוק יהפכו את כל החדר. אז, וגם בדוק מישהו מאיתנו יצרח אם יקרה משהו, כי דוד שלי ודודה שלי בחוץ. אז הבנתי שזה רק עניין נפשי, כאילו רגשי בשבילנו, אין פה כלום. פשוט שכבנו שם וחיכינו, זה היה ככה, נראה לי 3 שעות. פשוט הרצתי תסריטים בראש של מה קורה עכשיו. כאילו, מה אם הם נכנסים, אם הם לא נכנסים. כאילו, דאגתי כבר להיפרד מכולם, מכל מי שחשוב, כבר שלחתי להם שאני אוהבת אותם, שהם הכי חשובים לי. הייתי אמורה להיפגש עם חבר טוב שלי שהוא חייל, ואני לא רואה אותו בכלל, כי הוא כל הזמן בבסיס. ממש ביום שבת הייתי אמורה לנסוע אליו, כשאני אצא משם על הדרך, להיכנס למפקים ולראות אותו. ועכשיו הוא בדרך להיכנס לעזה. כאילו, ואולי אני לא אראה אותו. אני זוכרת שאנשים נכנסו ויצאו, וכל מיני קולות שונים באו והלכו, והכל בתוך הבית. הם גם היו באיזשהו שלב באמת מאוד קרובים לדלת, והייתי בטוחה שזה כאילו, הייתי בטוחה שזה נגמר. ברור שהם ידעו שאנחנו שם. כאילו, אני מאמינה שהם יוצאים מנקודת הנחה שבכל בית יש מישהו. והם עברו דלת. ואז אמרתי, טוב, אני הולכת לרשום את השעות החשובות שכזה אני זוכרת בראש, ועשיתי כזה רשימה של שעות, וזה הפך להיות משחק עם בן דוד שלי, הוא התחיל להוסיף שעות. שהוא גם חושב כזה, מדי פעם הוא מסתכל בשעון, אני מוסיף, אומר, טוב, אתה מוסיף, כאילו. אחרי שהחיילים הגיעו, אז הם לקחו אותנו, כזה, הוציאו אותנו מהחדר, וראינו איך הבית הרוס, הכל היה שבור. אני לא חשבתי שאני בחיים אראה אנשים שבאמת הכל פשוט נמחק להם מול העיניים. כאילו, אני מאמינה שחלק מזה שהרגשתי עוד יחסית בסדר בתוך הסיטואציה ויחסית בשליטה היא כי לי לא היה מה לאבד שם. כאילו, כל הציוד שלי היה איתי בתוך הממ"ד. סבא וסבתא שלי לא מצאו אותם, הם עדיין נהדרים. הם עכשיו עדיין נהדרים, לא מצאנו אותם, גם לא הצלחנו ליצור איתם קשר. וכזה, ממש השתדלתי לא לחשוב על זה, והשתדלתי לגרום לבת דודה שלי לא לחשוב על זה, כי זה לא הזמן לחשוב על זה. ניסיתי לשמור על עצמי מנותקת מהאירוע בתוך האירוע. גם עכשיו קשה לי לחשוב על דברים שהם כאילו, שהם קשים לי. אני לא מרשה לעצמי לחשוב על סבא וסבתא. כי כמה שעברתי, אני לא רוצה לחשוב על החוויה שהם עברו. אני פשוט כועסת על הכל. זה מכעיס אותי, זה מעצבן אותי. כי הכי מכעיס אותי זה שאני לא הייתי מופתעת מזה כשזה קרה. שאני יודעת שמפקירים אותם. ואני גם הרגשתי שמפקירים אותנו שם, הרגשתי שהם לא שם, אין שם אף אחד לפנות אליו. ואני עכשיו גם מרגישה שאין לאן לפנות. כאילו, האזרחים של מדינת ישראל יש לפנות, אבל במדינה אין אף אחד. אין עם מי לדבר. לא הייתי אמורה לעבור אירוע חדירה בגיל 19. זה לא היה אמור לקרות. זה לא היה בתכנון שלי.